הלוק היום בהחלט מוגזם. היי גייז, מה קורה? תודה שחזרתם לעוד סרטון. אז בעקבות הוולוג האחרון שהעליתי, שהאמת חצי צחקתי שם שאמרתי שאני אעשה 50 מוגזמת בערוץ שלי, באמת ראיתי מלא מלא תגובות שאנשים ביקשו שאני באמת אעשה את זה, אז חשבתי שאני אאמץ את זה, ומעכשיו אנחנו נעשה סרטונים בימי חמישי לאיפור מוגזם. כן, יש לנו עכשיו סדרה חדשה בערוץ שלי, 50 מוגזמת. יא, איזה כיף, 50 מוגזמת. אז בואו ניקח את הפנים הנקיות האלה ללא איפור ואנחנו נגזים איתם לגמרי. אז דבר ראשון, אני מתחילה היום דווקא מהגבות. הרבה פעמים כשאני הולכת לעשות איפור מאוד מוגזם, מאוד עוזר לי לראות קודם כל את הצורה של הגבות, ואז אני יכולה להתחיל לדייק את המבנה של העיניים שאני רוצה. כשאני עושה איפור מוגזם, הרבה פעמים אני מתחילה קודם כל מהעיניים, סתם בשביל לחסוך ולנקות את המייקאפ אם יש פולאוט וכאלה אחר כך. אין שיטה נכונה. You do you, מה שנוח לכם, תעשו את זה ככה. אני יודעת שזה נראה כאילו מה זה הגזמתי עם הגבות, אבל זה בגלל שאין לי שום דבר על הפנים. ובגלל שאין לי עדיין שום דבר על הפנים, אני יכולה ממש לקחת את הזמן ולדייק את הגבות שלי ולעשות אותם בדיוק כמו שאני רוצה. לבסיס על האפף שלי היום, אני משתמשת בפיינט פוט, אני משתמשת הרבה בפיינט פוטים על העיניים, ובעצם כמו שאתם רואים זה נותן לי קנבס נקי, וככה כשאני באמת רוצה לעשות לוק איפור מוגזם זה חשוב לעשות את זה, חשוב לנטרל את כל מה שקורה על האפף. אני עוברת לפלטה של טאטי שהיא נהדרת, היא כל כך טובה, ומשום מה מאז שקניתי את זה יצא לי להשתמש בזה רק איזה פעמיים. אני לוקחת את הגוון הבהיר וקודם כל מקבעת את עצם הגבה, כי אני רוצה שבתשטוש שום דבר כהה לא באמת יגיע עד לשם, אני רוצה להשאיר את האזור של עצם הגבה בהיר, לבן וכו'. לקחתי גוון חום ועם מברשת the duo blends it, תמיד אני מתבלבלת בין השמות, לא משנה. אני בעצם מטשטשת את המעבר, ואז אני לוקחת את הגוון דומדמניות הזה, מטורף, אני מתה על הגוון הזה, ואני בעצם בונה כאן את הוי החיצוני של העיניים. אני הולכת שוב על מראה מאוד דרמטי היום, אנחנו ב-50 מוגזמת, אז זרמו איתי, כי זה מה שאני אוהבת. אני לוקחת ערבוב של שני גוונים ועושה בעצם את ההערה הפנימית, ועם גוון בהיר אני בעצם שמה על כל האפף. אם יש משהו שאני שמה לב על עצמי, גם שאני מנסה להיות הכי מוגזמת ביקום, יש משהו ביד שלי, משהו בטכניקה שלי, אני בתור מאפרת, שתמיד בסוף אני מטשטשת עוד קצת ועוד קצת, ודברים נראים כאילו עדין עליי. אני לא יודעת אם אתם תקראו לזה עדין, אבל אני קוראת לזה עדין. עם האצבע אני אוספת בעצם את הנצנצים ותופחת מעל, ולוקחת כמה, קצת מהנצנצים הבהירים יותר ושמה גם בזווית הפנימית של העין. עבודה עם נצנצים הכי טוב עם האצבעות, אין מה לעשות. תנקו את כל הפולאוט וכל הנצנצים שנפלו לכם על הפנים, ואני מניחה את המסקרה הזו, זה הטלסקופיק השחורה. Oh my god, היא הפכה להיות הטלסקופיק האהובה עליי. ממש, היא כל כך טובה, תמיד הייתי משתמשת בכסופה, אבל זאת, אם עליה היא שחורה, למות, מוות. אני משתמשת בפריימר של ברברה סטרום, פריימר אנטי-אייג'ינג מהמם, מתה עליו, ניתן להשיג את זה בארץ בכיסו, אם מעניין אתכם לדעת. למייקאפ, בגלל שהאור שלי הרגיש לי קצת מיובש באותו יום, אז הלכתי עם המייקאפ הזה של טארט, זה השייפ טייפ, וזה בגרסה ההיידרייטינג, בגרסה הלחותית יותר. הרבה פעמים כשאנחנו עושים משהו נורא נורא כבד בפנים, אז יותר מדי מט ויותר מדי כבד, זאת אומרת שאנחנו עושים משהו כבד בעיניים, אז בפנים יותר מדי מט וכולי, כאילו הכל יכול להיראות מאוד מהר כמו קייק פייס, כמו דרג. ודווקא הלחותיות הזאת במייקאפ והחיות, זה משהו שיכול אולי לאזן את זה ולהקליל או להשאיר את זה קצת יותר פרשי. אני יודעת, זה מצחיק להשתמש במילים האלה כשאני באמת עושה איפור הכי מוגזם שיש, אבל אני לפחות מנסה לאזן את זה טיפה עם המייקאפ, אז אתם יכולים שעדיין יש לי ברק ולחות בפנים. אני משתמשת בשייפ טייפ קונסילר כדי לעשות לעצמי באמת את ההסתרה
של הכאויות מתחת לעיניים ולהעיר את מרכז הפנים. אני עושה בעצם הערות כאן עם הספוגית שלי. יכול להיות שהנחתי טיפונת יותר מדי קונסילר, אבל לא נורא, אנחנו נתמודד. אני משתמשת בקונטור הרטוב של טום פורד, שהוא נהדר, אחד האהובים עליי ever, ואני משתמשת במברשת הזו, ה-Bye Bye Under Eye. זאת מברשת שאני מאוד מאוד אוהבת לעשות איתה גם הצללות, כי היא מאוד מאוד מדויקת, ואי אפשר לטשטש עד רמה שהכל נעלם. ואני חושבת שכשעושים איפור מוגזם, צריך כאילו לראות את ההצללה, צריך את זה לאיזון, כי בעלי חיים לא יכול להישאר כאילו כליל, you know what I mean? אני עושה פה בייקינג, אני עושה בייקינג גם כי המייקאפ הוא לחוטי ואני אצטרך את זה בשביל שזה לא יזוז, וגם כי אני הולכת להשלים עוד עם איפור מתחת לעיניים. עם הפודרה של לורה מרסי, השתמשתי בעצם בפודרה של פנטי לבייקינג, ועכשיו הפודרה של לורה מרסי על שער הפנים. עזבו, אני כאילו ממש היי מיינטנס שזה מגיע לפודרות שלי. עזבו, אתם לא חייבים להשתמש במלא פודרות כמוני. אני בעצם משלימה את מה שקורה מתחת לעיניים עם הרבה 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 אישון. אם אתם רוצים איפור שנראה נורא נורא מרשים ונורא נורא מוגזם, אז פשוט צריך לעשן הרבה למטה. לא לפחד להגזים, כמו שאשלי פעם אמרה, מותר לעשן. בקשית מעשנת רק בצלליות. כמובן איפור מוגזם חייבים להשלים עם ריסים מלאכותיים, זה לא יראה מוגזם בלי. והדבר הזה שנמכר בגילתי פשוט מושלם עם ריסים מלאכותיים. מכירים את זה שאתם מדביקים ריסים וזה נראה כאילו ישר בסוף? אז זה מעגל אותם ומרים אותם ומאחד בין הריסים שלך והריסים המלאכותיים. וואו, זה מושלם, ואפשר להשתמש בזה גם על הריסים התחתונים. התאהבתי במוצר הזה בהתחלה, חשבתי שזה גימיקי ולמה אני צריכה את זה, אבל הנה, מצאתי למה אני צריכה את זה, זה בשביל ריסים מלאכותיים. אני מעיפה את כל שאריות הפודרה עם מברשת ה-BBP, מי שאולי לא יודעת, כל המברשות, אני חושבת כל המברשות בסרטון הזה, כל המברשות שאתם רואות אצלי עם הלבן והרוז גולד, זה בעצם מותג שלי, AWB Makeup, כמו הפלטת סמקים שאני משתמשת עכשיו, פלטת The No Brainer. אם מעניין אתכם לרכוש מוצרים מהמותג שלי, תמיד בקופסת המידע יש קישור לאתר awbmakeup.co.il, ואני אשמח מאוד לתמיכה שלכם במותג שלי. אבל אתם לא חייבים, אני גם פה כדי להמליץ על דברים שהם לא רק שלי. כמו הסומק הזה של מק, אימא לסמקים החדשים האלה של מק, בטח יצא לכם לראות אותם, הם כל כך טובים, זה כאילו ההשקה של השנה מבחינתי של מק, הם נהדרים, אני אוהבת אותם גם על העיניים, משהו במרקם שהוא כאילו מלאכותיים, אבל הם מתקבים, הם עמידים, קל לעבוד, קל לטשטש, הגוונים יפים, אפשר עם האצבע, אפשר עם מברשת, נהדר, נהדר, נהדר. עוד מוצר נהדר של מק, זה המאסקרה הזו לגבות, שיש בה בעצם סיבים, וזה נורא נורא מעבה את הגבות, ותראו איך שכשכל האיפור באמת, it comes together, אז הגבות כבר לא נראות מוגזמות, נכון? אז הנה עוד משהו שאני אוהבת באמת לעשות עם הסמקים האלה, על השפתיים, הם נהדרים, כי הם לא זזים, זה כאילו, וואו, מהמם. אבל רציתי עוד קצת, you know me, צריך עוד קצת, 50 מוגזמת, אז שמתי גם גלוס עם נצנצים של ג'ייד מעל. כדי לתת את הדיווי פיניש הזה, אני משתמשת בספרי של טאצ'ה, וזה בעצם הלוק המשגע ומוגזמת שלי ליום חמישי הזה. אז כמובן צריך טיפה לסדר את השיער, you know, you can't leave it like that, אבל אופ, הנה איזה יופי, יש עריכה, עשיתי שיער והנה הלוק. אז אם אהבתם את הסרטון, בבקשה, לא לשכוח, אתם יודעים מה לעשות, אני לא צריכה להגיד לכם, נכון? אתם יודעים, הנה אני מסתכלת אתכם בעיניים, מסתכלת טוב טוב לתוך הנשמה שלכם, ואני מזכירה לכם לחוץ לייק, וכמובן להירשם לערוץ, אם אתם עוד לא רשומים, לחצו על סאבסקרייב ועל הפעמון, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא, love you guys, bye.